ואם אנחנו רוצים לנצח את המלחמה הזו, בשם חיילי צה"ל, אל תורידו את הרגל מהגז. אל תורידו את הרגל מהגז. זה לא, זה מרגיש לנו תחושה איומה של השפלה. ובאשר לארצות הברית והלחץ שלה, אנחנו שומעים כל הזמן, ארצות הברית, בלעדי העין, בלעדי העין. אני קודם כל רוצה להזכיר לכם היסטורית, שביידן, כשהוא היה סנאטור, בשנת 1982, הוא בעצמו אמר למנחם בגין, שאם אתה לא תסור למשמעת האמריקאית, לא ניתן לך את מה שאתה צריך. מה נדמה לכם שמנחם בגין אמר? מה נראה לכם, שמנחם בגין נכנע לאמירות של הסנאטור דאז, שהוא נשיא היום? לא, ממש לא. אני אדאג לעם שלי, אמר מנחם בגין, אני אדאג לעם שלי. ואני אומרת לכם כאן, לאנטישמיות יש כל מיני צורות. ככל שתעבורנה השנים, חלפו השנים, יש לה כל מיני צורות. פעם זה כי אתה דתי כזה ולא דתי כזה, פעם אתה ככה ולא אחרת. הדבר היחיד שמשנה, זה לא מה העולם חושב עלינו, זה מה היהודים עושים. ככה פשוט, מה היהודים עושים. ובגלל שזאת מלחמת קיום על היותנו, אני דורשת, דורשת מההנהגה לעשות מעשים גדולים, אמיצים, לא דלק, לא בית חולים, שמוקם לי בית חולים שדה ברפיח, איפה שהכוחות שלי הולכים לתמרן. אנחנו לא צריכים לסכן את החיילים שלנו כדי למצוא חן בעיני העולם. גם היום צריך היה להפגיז את בית החולים שיפה, כי הרופאים שם הם בני מוות, וזה מעשה שהוא מעשה אמיץ וחשוב, שירים לנו את הגאווה הלאומית. ולכן אני מסיימת ואומרת, אנחנו בשיא המלחמה, בשיא כאב המלחמה, בשיא תלאות המלחמה, ויש לנו חובה מוסרית עבור עצמנו לנצח את המלחמה הזו, לא בסיסמאות שאנחנו משנים אותה מעת לעת, בתמונות ניצחון ריאליות. שיתחנו את צפון הרצועה, בואו נשים שם בסיסים. זה, בואו נעשה את זה, בואו נכבוש את זה. כי האויב שלנו מבין, תזכרו, האתוס האסלאמי מבין, הוא בן מוות, הוא נולד כדי למות. באויב אתה יכול לפגוע כשאתה פוגע לו באדמה. לכן אני אומרת כאן, תחשבו אחרת ממה שחשבתם עד עכשיו. תנו לנו להרים את הראש שלנו בגאווה.